חייבים, כל אחד אז כמובן לתמוך בעצמי. ראשית כל, הציונים שניתנים לתלמידים, הם בעצם מפריעים לכל הנושא החברתי, לגיבוש, לשמירה על האכפתיות, בדיוק על כל הבסיס שאני מדברת עליו. היא פוגעת ממש ביחסים בין התלמידים, והרדיפה הזאת אחרי כל הציונים היא ממש יכולה להרוס את הסקרנות, את האינטלקטואליות האמיתית וכו'. לדוגמה, מורה למתמטיקה, היום בימינו, הוא צריך לקחת נניח משפט פיתגורס, להתחיל לספר פתאום, לדבר קצת על הפילוסופיה של פיתגורס, להוסיף עוד משהו בהיסטוריה, לעשות ממש את השילובים האלה. ככה, בדרך הזו, בעצם אני מאמינה שאפשר לפתוח את הילד לנושאים נוספים, הוא נחשף לעוד ועוד מקצועות באמצעות המתמטיקה. אפשר לקחת נושא אחר, לשלב בו קצת ספרות, קצת מהתורה, מכל דבר קצת, וככה להרחיב את עולם האופקים, את האופקים של התלמידים עצמם. כל ילד יכול למצוא תחומי עניין משל עצמו, ובעצם מהמקום הזה ממש אפשר לקרב את הילד לבחור את מה שהוא רוצה ללמוד, ממש מתוך האכפתיות, מתוך תחום העניין, וככה הוא יגלה אכפתיות ומוטיבציה ללמידה של עצמו. ואולי במקום שיטות הבגרות, אפשר לקחת פרויקט שכולל מספר דיסציפלינות, ותיתן פה הערכה מילולית ולא מספרית, כדי לנתב את ההצלחה ואת ההצלחה כצמיחה וכו' וכו'. אז זה ככה, אני לא באה ואומרת לבטל לגמרי, אני באה עם איזשהו תחליף, עבודת חקר, משהו שבאמת הילד יכול להתחבר אליו, לגלות אכפתיות, לגלות מוטיבציה ללמידה, לגלות עניין, סקרנות, זה מפתח את כל מה שהילד צריך ומה שבחינות הבגרות עושות.